שלום לכם, אנחנו נדגים כרגע מערכת למילוי טופס הצהרה לפי סעיף 3א בהתאם להנחיות התו הסגול של משרד הבריאות. עובד מגיע לחברה ובוחר עובדי חברה. העובד ממלא בטופס מספר חד ערכי. בסיום מילוי המספר יושלמו פרטיו האישיים. לאחר מכן העובד יסמן את התשובות לשאלות הנדרשות. במידה ואחת השאלות חורגות מהנחיות משרד הבריאות, תוקפץ הודעה על המסך לעובד. לסיום, העובד יחתום על הטופס וישמור אותו. תודה לכם.